פרשת ויגש אה אפטרה. ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדיך דבר באוזני אדוני, ואני אראפיך בעבדך כי חמוך כפרעו. אדוני שאל את עבדיו לאמור, היש לכם האב או האח? ונאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן, וילד זקונים קטן, ואחיו מת. ויבא תראו לבדו לאמור. וְיְאֲבִיו אָהֲבּוֹ, שָׁבַת? וְיְבַנְתֶּרָאוּ לְבָדוֹ, לְאִמּוּ, וְיְאֲבִיו אֲהֲבּוֹ, וְתּוֹמֶר אֶלָעֲבָדֵיךָ הֹרִדוּ אֶלָי, וְיַשִּׁמָ עִינֵי ונאמר אל אדוני לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת. ותאמר אל עבדיך, אם לא ירד. אחיכם הקטון, איתכם לא תוסיפון לראות פניי. ויהי, כי ענינו אל עבדיך, אביו לו. Et, di vrai à donner. En semaine, vanna, gendlô. Et, di vrai à donner. Waïomère, avin, ou, chouvou. Chivrou, la noumère, t'o, chèl, wan, noumère, l'o, doukha, la, la, redent. Imiège, ahin, ou, akaton, אינטנו וירדנו, כי לא נוכל לראות פני האיש. ואחינו הקטון איננו אינטנו, ויאמר, עבדך אבי איננו, אתם הידרתם, כי שניים ילדני אשתי, ויישא אחד מאיתי. ואומר, אך תרוף תורף, ולא ראיתיו עד הנה, ולקחתם גם את זה. מעימה פניי, וקרעו אסון, והורדתם את צוותי, ברע שעולה ועטה. כבואי אל עבדך אבי, והנער איננו אינטנו, ונמשו כשורה בנמשו. שני. והיה כראותו, כי, כי אין הנער ומת, והורידו עבדיך את שיבת עבדינך אבינו בירון שעולה, כי עבדינך ערב את הנער, מרים אביא לאמור, אם לא אבינו אליך. וחטאתי לאבי כל הימים, ועתה ישבנה נער תחת הנער עבד לאדוני והנער יען עין אהב כי איך אענה אל אבי והנער איננו איתי בן ארעה ורע אשר ימסע את אבי ולא יכול יוסף להתאפק לכל הנצבים עליו, וימכר, עושה וכל איש מעלי, ולא עמד איש איתו, ויאתוודה יוסף אל להב, ויינתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה, ויאמר יוסף אל להב, אני יוסף. העוד אבי חי, ולא יכנו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו, גישו נא אלי ויגשו. ויאמר אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מישרימה.

ועוד חמש השנים אשר אין חריש וקסיר וישלחני אלוהים לפניכם לשום לכם שרית בארץ ולאחיות לכם לפלטה גדולה שלישי ועדת, אתם, שלחתם אותי הנה, כי האלוהים, וישימני לאב, לפרעה, ולאדון לכל ביתו, ומושל בכל ארץ מצרים, מהרו, ועלו אל אבי. ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמעני אלוהים, לאדון לכל מישרעים, רדע אלי, אל תעמוד, וישבתר, וארז גושן, והיית קרוב אליי, אתה. ובניך, ובני בניך, וסרונך ובחנך, וכל אשר לך, וחלקנתי אותך שם, כי עוד חמש שנים ערב, פן תברש אתה וביתך, וכל אשר לך, והנה עיניכם רואות, ועיני אחי בנימין הפלס, כי פי המדבר, המדבר עליכם. והגנתם אלי את כל כבודי במצרים, ואת כל אשר ראיתם, ומיהרתם, והורדתם את אבי הנה ויפול. על צווארי בנימין אחיו ויבק ובנימין ברכה על סבריו ויינשק לכל אחיו ויבק עליהם ואחריכן דיברו אחיו איתו ואין כל נשמע בין פרעה לאמור באו אחי יוסף ויינתב בעיני פרעה ובעיני עבדיו. ויאמר פרעה אל יוסף אמור אל אחיך זאת אסור. תענו את בעירכם ולכו ובאו ארסה כנען וקחו את אביכם ואת בנתכם ובואו אליי ואת תנא לכם. את טוב ארץ מצרים, ויאכלו את חלב הארץ רביעי. ויתרסו ויתר זונט עשו, כיחו לכם, מארץ מצרים ערלות לטפלכם ונמשכם.

ערנות על פי פרעו, וינתן להם סידה לדרך לכולם נתן. לאיש חליפות סמלות, ולבנימין נתן שלוש מאות כסף, וחמש חליפות סמלות, ולאביב שלח כזאת עשרה חמורים. נוס אימא מטוב מצרים, ועין שרתונות, נושאות בר ולחם ומזון, לאביו לדרך, וישלח את אהיו, וילכו, ויאמר עליהם, אל תרגזו בדרך. ויעלו ממצרים, ויבואו ארץ כנען אל יעקב אביהם, ויגידו לו לאמור. עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים, ויעפור ליבו. כי לא האמין להם, וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם, וייר את הערנות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יענקוב אביהם. חמישי. ויאמר ישראל רב, עוד יוסף בני הי, אלך ויראינו בתרי רמאמות, וייסע ישראל וחונה שלו, ויבוא באר השבע, ויסבר זבחים לאלוהי אביב יצחק, ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב, יעקב, ויאמר הנני, ויאמר אנוכי האל אלוהי אביך, אל תירא מרדה מצרימה, כי לרוי גדול אשימה שם אנוכי. ארד עמך מסלימה, ואנוכי על חרם ויוסף ישית ידו על עיניך, וירקום יעקב מבאר שבע, ויסעו בני ישראל את יעקב ואביהם, ואת צפם ואת נשם בערלות. אשר שלח פרעה לשאת אותו, ויקחו את מקניהם, ויידריכו שם אשר ארשו בארץ כנעד, ויבואו מישרימה יעקב, וחוזרו איתו בניו, ובני בניו איתו בנותיו. ובנות בניו, וכל זרור, הביא איתו מישרימה, ואלה שמות בני ישראל, אבא אימא מישרימה, יעקב ובניו, וכור יעקב ראובן, ובני ראובן, חנוך ופלנו, וחסרון וכרמיה, ובני שמעון. يموئيل ويمين يمين وأواد خينا وصوحا وشقوله بن عنيد وفنيل في قرشون جرشون أم غاغي وفني وداه عير فيونان وشناوا فيرس وزارح וימות ער ואונן בארץ כנען. ויהיו ונפרס חסרון וחמול, ובני סחר תולה ופובה, ויוב ושמרון, ובני זבונון סרד ואלון, ויחלאל אל, אל בן עיניה. אשר ילדן יענקו בפדן הרב ואת דינה וטור כל נפש בניו ובנותיו שלושים ושלוש ובני רד סיפיון וחגי שוני וסבון עירי וערודי וערעיני ובני אשר ימנע וישבע

בארץ מצרים אשר ילדלו אסנת, בת פוטיפר הכהן און את בן אשר ואת אפרים, ובני בנימין, בן ובכר ואשבן, גרה ונעמן, אחי וראש, מופים וחופים, וארד אלה, בני רחל, אשר יומלד ליעקב, כל נפש ארבע עשר, ובני דן חושים. ובני נפתלי, יחסן ורוני, וייסר ושילם, אלה בני וילאה, אשר נתן לבנה לרחל ביתו, ותלד את אלה, ליעקב כל נפש שמרה. כל הנפש הבאה ליעקב מצרימה יוסעי ירחו מנבד נשב עיני יעקב כל נפש שישים ושש ובני יוסף אשר יולד לו במצרים נפש שיניים Cola Nefesh le vingtième Krov, Abba Amisraim Shemaim Shishi, vingt et un da Shana Nefanav et Yosef le Orde Aviv le Orde Nefanav Goshna voyavon Arzagoshen, voyez son Yosef marqué au voil, les croats d'Israël vivent gauche, na voyez Galil, voyez Paul en Savarav, voyez Croats en Savarav, au sud, Israël et Yosef à Montaupam. אחרי ראותי את פניך, כי עודך חי. ויאמר יוסף, אין אהב ואין בן תביב, יענה ויגידה נברו, ויאמרה אליו, אחי ובתבי. אשר בארץ כנען באו אליי, והאנשים רואו עיסון. כי אנשי מחנה היו, ושונאם, ובחרם, וכל אשר להם הביאו, והיה. כי ינקרא לכם באור, ואמר, במעשיכם, ואמרתם, אנשי מחנה, היו עבדיך, מנעורנו ועד עתה. גם אנחנו, גם אבותינו, בעבור תשבו בארץ גושן, כי תועבת מצרים, כל רוע סון, ויבוא יוסף, ויגד לפרעו, ויאמר אבי ואחי, וסונא מובחרם בכל אשר להם, באו מארז קנען, והינם בארז גושן, ומכסה אחיו, לקח חמישה אנשים, ויסירם לפני פרעה, ויאמר פרעה, אל אחיו ממעשיכם, ויאמרו אל פרעה. וּוַי סון עבדיך גם אַנָּוֹם אַנּוֹם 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 אַנּּוֹם אַנּוֹם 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 אַנּּוֹם אַנּּוֹם אַנּוֹם אַנּוֹם אַנּּוֹם אַנּּוֹם עבדיך, בארץ גושן, ויאמר פרעה אל יוסף נמרור, אביך ואחיך באו אליך, ארץ מצרים לפניך היא, במיטב הארץ, ושבת אביך ואת אחיך, ישבו בארץ גושן, ואם ידעת, ويشبام أنشحين حايل صارم صغي مخني عن ويا في يوسف يعقوب أفيف ويعمده ديو نفني فرو يعقوب ياقوف ويوم برو إن كما يمي شني حييخا ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מרורי. שלושים ומאת השנה, מעט מרעים, היו ימי שני חיי, ולא הסירו את ימי שני חיי אבותי בימי מרוריהם. ויברך יעקב אל פרעה, ויסריהם. מי נפנה פרעה? שביעי. ויושב יוסף את אביו ואת אהב, וינתן להם אחוזה בארץ מצרים. במיטב הארץ, בארץ רמסס, כאשר סבבו, ויכן כן יוסף את אביו ואת אהב? ואת כל בן תביב לחם לפי הטף, ולחם אין בכל הארץ, כי כבד אב מאוד ותלה,

בין תפעה, וייטום הכסף מארץ מצרים ומארץ כנען, וייבואו כל מצרים אל יוסף לאמור, אבל לנו להם, ולמה נמות נרדך, כי אפס כסף. ויאמר יוסף עבור מכניכם ויתנה לכם במכניכם עם אפס כסף, ויביאו את מחניהם אל יוסף. וינתן להם יוסף להם בסוסים, ובמכנה השרון. ובמכנה הבקר ובחמורים, ואינה נעלם הבלהם בכל מקנאים בשנה האי ותתום השנה האי ויבואו אליו בשנה השנית ויאמרו לו לא נכחד מאדוני כי אם תם הכסף, ומכנה הבהמה אל אדוני, לא נשאר לפני אדוני, בלתי עם גבייתנו ואדמתנו, למה נמות לעיניך? גם אנחנו, גם אדמתנו, כנה אותנו, ואת אדמתנו בלחם. ונהיה אנחנו ואדמתנו עבדים לפרעה ותנזרה ונחיה ולא נמות והאדמה לא נוטה שם כאן יוסף את כל אדמת מצרים לפרעה כי מכרו מצרים איש שדהו כי חזק עליהם הרב, ותן הארץ לפרעה, ואת העם העביר אותו לערים, מחסר אבון מצרים, ועד חסר הוא רק. אדמת הכהנים לא קנה, כי חוק לכהנים מאת פרעה. ויאכלו את חוקם, אשר נתן להם פרעה. על כן, על כן, לא מכרו את אדמתם, ויאמר יוסף אל העמה, הן, קניתי אתכם היום, ואין ונתנתכם לפרעה, הילחם על זרע. וזרעתם את האדמה, והיה בתבואות, ונתתם חמישים דברו, וארבע הידות יהיה לכם, לזרע השדה, לכם ולאשר בבנתכם. ולאכול לטפחם, משלים מפטיר. ויאמרו איך איתנו נמסר חן בעיני אדוני, והיינו עבדים לפרעה, וישם אותה יוסף. לחוק עד היום הזה על אדמת משרים לפעול החומש רק אדמת הכהנים לבדם נו הייתה לפרעו וישב ישראל בארץ מצרים, בארץ הגושן, ויאה הזובה, ויפרו וירבו מאוד. הפטרת ויגש. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, ויהי ונדם, קחנך עץ אחד, וכתוב עליו נהודה, ולבני ישראל חבריו, ונקח עץ אחד, וכתוב עליו. ליוסף עץ אפרים, מכון בית ישראל, חבריו, וקרב אותם. אחד, לאחד, לך לעש אחד, והיו לה אחדים בידיך, וכאשר יאמרו אליך, בני עמך לאמור, הלוא תגיד לנו, מה אין לך, דבר עליהם, כה אמר, אדוני אלוהים, אינן. אני לוקח את עיס יוסף אשר בידם פרים ושופרי ישראל חבריו ונתתי אותם עליו את עיס יהודה ועשיתם לעץ אחד והיו אחד בידי והיו העיסים אשר תכתוב עליהם בידך מעיניהם. וידבר עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגויים, אשר הלכו שם, וכבסתי אותם מסביב. והבאתי אותם אל אדמתם, ועשיתי אותם לרוי אחד בארץ, בערי ישראל ומלך אחד, יהיה לכולם למלך. ולא יהיו עוד לשני הרואים, ולא יחסו עוד לשתי ממלכות עוד, ולא יטמאו עוד. ברין בין אוליהם ובשיכרון שאיהם, ובכל פשעיהם, והושמתי אותם, מכל המון שבותיכם, אשר חנתו ובהם. וציהרתי אותם, והיו לי לעם, ואני אהיה להם, לאלוהים. וערתי דוד מלך עליהם, ורוע אחד יהיה לכולם, במוב משפטי ינחו, וחוקותי ישמרו. ויעשו אותם, ויעזבו על הארץ, אשר נתתי.

יהיו לי לעם וידעו הגויים, כי אני, אדוני, מקדש את ישראל ביוד מקדשי בתוכם לעולם גואלנו, אדוני סבאות שמו קדוש ישראל.